מלקוש, הגיע הזמן לדבר על העתיד שלך. אתה נצר לשושלת מפוארת של חזאים. סבא של סבא שלך היה רופ. אבא של סבא שלך היה רופ. סבא שלך היה רופ. ואתה הולך ל... רופין. מה זה? אבא רופ, צא מהלופ. התחזית של רופ טובה ליום יומיים. לרופין יש תחזית לשנים קדימה. כן? מה התחזית? קבל. מדעי הים. הנדסה רפואית. הגירה ושילוב חברתי. ו? הם המציאו את המנדל? בואו ללמוד היום את מקצועות העתיד. המרכז האקדמי רופין. לראות מעבר לאופק. קח מטריה. עזוב אותו כבר!